אז אנחנו נמצאים בחפירה של אוניברסיטת תל אביב ורשות העתיקות פה בגן לאומי עיר דוד, בשטח שפעם היה חניון גבעתי. אני מחזיק ביד עגיל זהב שהתגלה כאן. מעשה צורפות באיכות נדירה, חיה עם קרניים, עז או צבי. העגיל הזה, לפי כל העגילים הדומים לו, הוא מהמאה השלישית, אולי התחלת המאה השנייה לפני הספירה, תקופה שירושלים היא תחת שלטון הלניסטי. בארץ הגילים כאלה הם מאוד נדירים, יש אולי עוד שלוש דוגמאות יותר זהות, רובן מגיעות מהחוף. יש דוגמה אחת שכנראה מגיעה ממערת קבורה פה בירושלים, אבל זה הפעם הראשונה שמוצאים הגיל כזה ממש בירושלים, בתוך שרידים ארכיאולוגיים, בני התקופה של המאה השלישית או הרביעית לפני הספירה. תזכרו איפה אנחנו נמצאים, זה הגיל שמשמש מישהו או מישהי שנמצא כאן, אנחנו ממש ממש קרובים לבית המקדש שהיה פעיל באותו זמן, ואתה שואל את עצמך מי הבן אדם או הבת האדם שבוחרים לענות זה הגיל כזה כאן. האם בהכרח כשמישהו עונד כזה הגיל זה אומר שהוא לא יהיה יהודי, או שיכול להיות שהדבר הזה שנקרא יהדות הוא הרבה יותר מגוון, הבעלים של הגיל הזה היה חלק מהאוכלוסייה העמידה שחיה כאן בירושלים, עם קשרים לים ולתרבות שמעבר לים. אחר כך כשנתחיל לעבור על כל החומר, נראה גם אם באמת גם יש להם כלי חרס שמגיעים מהעולם האיגאי. בסוף העגיל הזה לא יעמוד לבד והוא יתחבר לנו לעוד דברים שיספרו לנו בעצם על האוכלוסייה שחיה כאן במבנה הזה, בתקופה שאנחנו מדברים עליה, התקופה ההלניסטית. עיר דוד, כאן הכל התחיל.